אני מאוד אוהבת ללמוד מדעי המחשב, אבל בכיתה הייתי לומדת רק עוד תלמידה אחת. מדעי המחשב הוא תחום מרתק, הוא בסיס להרבה מההתפתחויות הצפויות בישראל ובעולם. זו הזדמנות נפלאה לאנשים צעירים, אבל לא מספיק נערות בוחרות בכיוון המדעי והטכנולוגי. בגלל שהרבה בנים הולכים למדעי המחשב, אז ככה בנות מסתכלות על זה. יש שם הרבה בנים, זה לבנים. המטרה של תוכנית המנטורית היא לייצר אקוסיסטם שמכשיר בנות שלומדות מדעי המחשב להגיע לבנות נוספות, ולייצר שינוי תפיסתי בבית הספר. אז כינסנו 80 בנות מרחבי הארץ, והן הגיעו ללמעלה מ-1,000 בנות נוספות, ושימשו להם דוגמה אישית. כינסנו בנות מכיתה ט', דיברנו איתם על נושא המחשבים, הם ראו שהנושא הזה איתם כל הזמן, באפליקציות השונות שהם משתמשים, בתוכנות, במחשב, והם באמת ראו שזה תחום יישומי ושהם יכולות לקחת חלק מזה. זה משהו שיכול לעזור בכל דבר שלומדים ובכל קריירה שעוסקים בו בעתיד. אני מרגישה שאני עושה שינוי גם לעצמי וגם לבנות אחרות. הם יראו, אוקיי, אני מכירה בת אחת שהיא במדעי המחשב, היא לא כזאת מוזרה. אני רואה בזה שליחות, ובתור מישהי שאוהבת מדעי המחשב ולא זוכה לעבוד עם נשים אחרות, אני חושבת שזאת מחובתי להביא עוד נשים לתחום. תכנית המנטורית של גוגל ממש עזרה לי להבין שאני יכולה להיות מדריכה טובה לכל הבנות בבית ספר שלי ושאני באמת יכולה לעשות שינוי בחיים של כל אחת ואחת ולתת להם השראה ולגרום להם להמשיך במחשבים ובמקצוע שבאמת יכול להשפיע על החיים שלהם. אני נותנת לבנות מהניסיון שלי ועוזרת להם להשתלב ולהבין כמה העולם הזה של המחשבים צבעוני ורחב.